בוקר טוב, אני פותח בזה שאם במידה ותהיה לנו זעקה, אז אנחנו נפעל על פי הנחיות פיקוד העורף, ואנחנו נצטרך רגע לעצור את ההקלטה, את הזום, ואנחנו נחזור לאחר הזמן הנדרש. אז נעים מאוד, כמו שאמרו, אני פבלו גסטון זיידנברג, אני יועץ קריירה והתמחויות, בהכשרה שלי אני גם יועץ קריירה ומנחה קבוצות, ובעצם אני עובד במרכז לפיתוח קריירה, שנמצא בדיקנת הסטודנטים, אוקיי? שמה שאנחנו עושים במרכז לפיתוח קריירה זה, אנחנו פועלים בשני מישורים, במישור האישי ובמישור הקבוצתי. אם אנחנו מתייחס למישור האישי, אז אנחנו בעצם פוגשים אחד על אחד אתכם, הסטודנטים והבוגרים שלנו של בן גוריון, ואנחנו יכולים לעזור לכם בכל מה שקשור להכנה לרעיונות עבודה, בשיפוץ קורות החיים שלכם, שדרוג הפרופיל הלינקדאין, וגם בכל מה שקשור לשיטות לחיפוש עבודה. ואם אנחנו מדברים על המישור הקבוצתי, אז יש לנו ירידי תעסוקה במהלך השנה במפגשי נטוורקינג, אנחנו עושים הרצאות סדנאות, ומרכזים בעצם תוכניות התמחויות שונות. אז אני מזמין אתכם באמת, א', לחפש אותנו בלינקדאין ובפייסבוק, לתת לנו פולו, בימי שלישי אנחנו גם מפרסמים מגוון משרות לסטודנטים ולבוגרים, ככה שבאמת יש לנו המון מענים לתת לכם וכל מה שקשור לפיתוח הקריירה שלכם. אז ברוכים הבאים, אנחנו מתחילים עכשיו את הסדנה שלנו בשיטות לחיפוש עבודה. במהלך הסדנה ההרצאה נתייחס לעני התעסוקתי שלי, לכרטיס הביקור ולפלטפורמות השונות שיש לחיפוש עבודה, לשיטות לחיפוש עבודה, דרכי הגשה מועמדות במעקב, ונשאיר גם זמן לשאלות, אני מקווה שיהיה לנו, בכל אופן אתם תוכלו גם לשאול שאלות בצ'אט פה. אז יצאנו לדרך. אז אני התעסוקתי שלי, לפני שאנחנו בעצם ניגשים לחפש את המשרת החלומות שלנו, או את האתגר הבא, כמו שכבר כמה שנים טובות אנחנו מחפשים עבודה אומרים, אנחנו צריכים להבין קודם כל מי אני, מה אני רוצה, מי יכול לסייע לי בתהליך עצמו של החיפוש העבודה. ואנחנו צריכים להתייחס בעצם לשלושה מרכיבים עיקריים, שזה הכישורים שלי, החוזקות שלי, ולהתמקד במטרות. כלומר, לעשות מין מחקר עצמי שמתייחס לשלושת הנקודות האלה. כשאנחנו מדברים על הכישורים, בעצם אנחנו מדברים על הניסיון התעסוקתי שאני מביא איתי. נגיד אני בן 36, עבדתי בתפקיד כזה או אחר, רכשתי שם מיומנויות מסוימות, אהבתי לעשות את זה, לא אהבתי, איזה מיומנויות רכשתי, איזה אנשים הכרתי, זה הכישורים שאני מביא איתי בעני התעסוקתי שלי. בהיבט השני, זה בעצם העניין של החוזקות. במה אני טוב, מה מייחד אותי, מה מבדיל אותי אולי משאר האוכלוסייה או האנשים שבעצם ינסו להגיש מועמדות או יתחרו מולי בתפקיד מסוים, מה הצלחות וההישגים. אם אני אוהב לעשות משהו, האם זה בהכרח אומר שאני טוב בזה? האם אני יכול לקחת לעצמי דף ולהגיד רגע, עכשיו עבדתי X שנים בתפקיד מסוים, מה הצלחות שלי? למה הייתי כל כך הרבה שנים באותו מקום? מה ייחד את התפקיד הזה? האם אני רוצה להמשיך לעסוק באותו דבר? וזה בעצם מין שיעורי בית הכנה לקראת החיפוש העבודה. המרכיב השלישי והעניין התעסוקתי שלי שאנחנו צריכים לבדוק, זה העניין של מיקוד המטרות. מה זה אומר? רגע, אוקיי, אז אני מחפש עבודה, אבל מה השאיפות שלי? איפה אני רוצה לעבוד? באיזה סוג של עבודה? האם אני רוצה עבודה צוות? האם אני רוצה סביבת עבודה מסוימת, עבודה פיזית? עבודה שאני יושב יותר אדמיניסטרטיבית? האם אני רוצה מחקר? אולי אני רוצה שטח? לחקור את התפקידים. אוקיי, רגע, עשיתי טבלה, סימנתי לעצמי בצד אחד, את כל מה שאני לא רוצה, שזה הכי קל בדרך כלל, רשמתי לעצמי את מה שאני כן מעוניין, ואני מתחיל לחקור תפקידים, תפקידים שבעצם שעולמים לשאיפות שלי, לכישורים שלי.
למיומנויות שלי, ועל הדרך אני בודק איזה מיומנויות אני מעוניין לרכוש גם בעבודה החדשה. כלומר, אם אני מאוד אוהב חוויית משתמש ולמדתי תכנות, אז אני בודק איך אני בעצם יכול לקחת גם את זה על עצמי כדי ללמוד ולהכין את עצמי עוד יותר. ואז אחר כך אנחנו עוברים לכרטיס הביקור שלי. אתם יכולים לכתוב לי כזה בצ'אט, מה אתם חושבים שזה הכרטיס הביקור שלי, למרות שבהתחלה ככה אמרתי בקטנה, אם אתם רוצים, אתן לכם כמה רגעים, אבל אם לא, אני אגלה לכם, זה לא קשה. בעצם הכרטיס הביקור האישי זה קורות החיים שלנו בפרופיל הלינקדאין. אני מאוד מקווה שכל מי שנמצא פה איתנו יש לו כבר פרופיל לינקדאין. מי שלא, אז אני מזמין אתכם מחר גם בשעה 11 להתחבר לסיוון, שהיא תעשה לכם ככה סדר בפרופיל הלינקדאין ותהפוך את ה... תעזור לכם באמת להפוך את הפרופיל ליותר מקצועי, ליותר רלוונטי. ובאופן כללי אני מזמין אתכם גם לפגישות אישיות אחד על אחד כדי שתוכלו לקבל את המענה האישי, אבל מחר באמת גם ב-11 סיוון תעשה לכם זום בנושא. אז בואו נדבר על הקורות החיים. הקורות החיים שלנו בעצם צריכים להיות מותאמים למשרות שאנחנו נגיש מועמדות, והפוך. כלומר, אם אני רואה משרה, אני צריך לוודא שהמשרה מתאימה לקורות החיים שלי. אני לא יכול, אם למדתי עבודה סוציאלית, ייתכן שאני לא אוכל להגיש מועמדות קורות חיים לתכנות. אז באמת לוודא את ההתאמה, שיש הלימה בין הדברים. הדבר השני שאנחנו צריכים לוודא בקורות החיים, ברגע שמצאנו, אחרי שחקרנו את התפקידים, מצאנו את המשרה, לוודא שיש את מילות המפתח מתוך המשרה, מתוך תיאור התפקיד, מתוך הדרישות התפקיד, בתוך הקורות החיים. אם זה הניסיון שהם דורשים בניהול תקציב, או בפיתוח, או בסביבת עבודה מסוימת, ויש לנו את זה, אז בואו נכניס את זה בתוך התמצית, כדי לתת למגייסים, למגייסות, את הגירוי להמשיך לקרוא את קורות החיים שלנו, וגם בעצם לעבור לשלב הבא בתהליך המיון, שזה שיצרו איתנו קשר ויזמנו אותנו לרעיון עבודה. אז הכנסת מילות מפתח זה שלב מאוד חשוב בקורות החיים כשאנחנו מחפשים עבודה. אחרת, הקורות החיים שלנו לא יהיו רלוונטיים, גם אם יש לנו את כל הניסיון, את כל הכישורים ואת כל מה שהם דורשים, לא יהיה מספיק טוב. כשאנחנו כותבים קורות חיים, אנחנו צריכים לשמור על עקביות ועל סדר. אוקיי? אנחנו בדרך כלל נכניס את כל הדברים שאנחנו הכי רוצים להבליט בחלק העליון, ואחר כך לאט לאט, בהתאם לחשיבות של הדברים. זה ככה בגדול. אני כן, חשוב לי מאוד שאם אתם עדיין ככה מתלבטים לגבי הקורות החיים שלכם, תבואו, תקבעו איתנו פגישה, זה ללא עלות, הסטודנטים שלנו והסטודנטיות הבוגרים, ואנחנו נעזור לכם לעשות סדר, אוקיי? כי תחשבו שלפני שהמגייסים יפגשו אתכם, יפגשו את הקורות החיים שלכם. ואם הם לא כתובים בצורה נכונה, או בצורה שהיא מספיק טובה, אתם לא תעברו לשלב המיונים, אוקיי? ובנוסף זה תמיד נחמד שאנחנו נותנים מסמך לקרוא למישהו חיצוני, כי לפעמים יש יוד כתיב, ולפעמים יש כל מיני דברים שצריך לתקן או שאפשר לשפץ. אז בעצם זה הקורות החיים, אנחנו עושים באמת את ההתאמה בין הקורות החיים למשרה ובין המשרה לקורות החיים. הכרטיס הביקור השני שלנו, כמו שאמרתי, זה פרופיל הלינקדאין. חשוב מאוד להתקן את הפרטים, אם סיימתי איזשהו פרויקט, אם יש לי איזושהי הכשרה נוספת, אם פתאום מצאתי או שיתפתי פעולה, ספרו על זה בכמה מילים בלינקדאין. אוקיי? תחשבו שהלינקדאין זה בעצם הכרטיס המקצועי והתעסוקתי והאישי שלכם ברשת. היום שאתם שולחים קורות חיים, אוקיי, חשוב מאוד שבפרטי התקשרות יהיה את הטלפון, את המייל, ואת הקישור ללינקדאין. כי בעצם המגייסות, המגייסים רוצים לדעת מי עומד מאחורי המסמך הזה. וזה בעצם התפקיד של הלינקדאין, לבוא ולחשוף אותנו, את הכישורים, את הניסיון, את הסקילס, וגם לראות בעצם
את הרשת התעסוקתית והמקצועית והחברתית שאנחנו מחזיקים. ככל שיהיו לכם יותר, ככה בעצם אני יכול ללמוד עליכם יותר טוב. אם אני למדתי הנדסת חשמל, ייתכן שהרבה קשרים שלי מתוך הנדסת, יהיו מתוך הנדסת חשמל, מהלימודים, מרצים ומרצות מתוך המחלקות. בסדר? לא להתבייש, להוסיף אנשים שיכולים לתרום לכם, שיכולים לקדם אתכם, ואתם יכולים לקדם אותם לפעמים. לפרסם פוסטים ולהגיב, וואלה, מישהו מהקשרים שלכם בתוך הלינקדין יתקבל לעבודה חדשה. פרגנו לו. אוקיי? הלינקדין מקדם אנשים שהם פעילים. אתם לא תהיו פעילים, הלינקדין לא יקדם אתכם. ואז חברות בארגונים לא יוכלו למצוא אתכם. ולכן חשוב מאוד שהלינקדין יהיה מעודכן, אבל יהיה גם תואם לקורות החיים. אם אתם בקורות החיים רשמתם, שעבדתם במקום מסוים, הובלתם או הייתם חלק מפרויקט ספציפי, ניהלתם תקציב, פיתחתם משהו, אז צריכה להיות הלימה בין הקורות החיים ללינקדין. אבל גם אתם צריכים להכיר את הסיפור של עצמכם. אז עכשיו בעצם מה עשינו עד עכשיו? עברנו על העני התעסוקתי, חקרנו מקצועות, הכנו את הכרטיס הביקור, ואנחנו יוצאים לדרך לחפש עבודה. אני כן אשמח, רגע, אני אסתכל על כולכם עכשיו, אז אני אגדיל. קודם כל תפתחו את המצלמות, חבר'ה, אני רואה ממש מעט מצלמות ככה פתוחות, אבל אני אשמח שתגידו לי או תעשו לי, תכתבו בצ'אט, איזה פלטפורמות, פלטפורמות לחיפוש עבודה אתם מכירים, אם בכלל. מישהו? מישהו ככה או מישהי? אבל פה... אוקיי. יופי, דרושים, all jobs, יפה, אתרים נכון, פייסבוק, נהדר. עוד מישהו? ג'וב מאסטר, יפה. אוקיי, אז בעצם הלכתם על אתרי הדרושים בעיקר בפייסבוק. נכון, באמת אלה פלטפורמות מאוד נפוצות היום. לחיפוש עובדים או לחיפוש עבודה, אבל הן לא היחידות. אנחנו בעצם נדבר על ארבע מרכיבים, ארבע פלטפורמות לחיפוש עבודה, שהראשונה זו הסביבה, השנייה היא בעצם הפלטפורמות המקוונות שציינתם, קהילות וקבוצות, ולינקדינג. בסדר? שלינקדינג דיברנו לפני הרגע ולא לא כתבתם, אבל כן, הנה יש פה... אוקיי. אז בואו נדבר בעצם על העניין של הסביבה. מה זה אומר? לספר לקרובים שלנו שאנחנו בתהליך חיפוש עבודה. לא תמיד זה פשוט. כלומר, הרבה פעמים אנחנו כבר נמצאים בעבודה מסוימת, ולספר, אנחנו מפחדים שזה יגיע לאוזניים של המנהלת שלנו, או למנהל. קודם כל אפשר לבחור את האנשים הנכונים, מה שנקרא, את החברים הכי טובים, או את האחים, החיות, החברות הכי טובות, לספר למה, כי בעצם א' זה משחרר אותנו, ב' אנחנו יכולים באמת להגיע, כאילו השמועה הזאת יכולה להגיע לאנשים הנכונים, לאוזניים הנכונות. אם אנחנו יודעים שיש חברה ממש טובה שעובדת באיזושהי חברה, והחלום שלנו זה א' לעבוד עם החברה הזאת, ובארגון הזה, יכול להיות שיש להם כל מיני מבצעים של חבר מביא חבר, א', החברה יכולה להביא את קורות החיים לקבל מענק על זה, ואנחנו יכולים באמת להגשים את החלום ולעבוד במקום עצמו. קשרים של הקשרים, חבר'ה, בלינקדינג תתפלו, אבל ייתכן שיהיו לכם קשרים שהם לא בהכרח אנשים שאתם ממש מכירים פיזית, אבל זה יכול להביא אתכם לזה שכתבתם פוסט, וזה יופיע בפיד, מישהו מהקשרים שאתם כן מכירים עשה לייק שיתף, והקשרים של הקשרים יכולים לקדם אתכם למציאת העבודה. אז הסביבה שלנו או הסביבה הקרובה שלנו צריכה להיות שותפה לתהליך שלנו. זה יעזור לנו הרבה פעמים, זה יעקל על התחושה שאנחנו לא לבד,
אוקיי? ודרך אגב, לחפש עבודה, זו עבודה, כמו שאתם שמים לב, אז לשתף טיפה, זה באמת יעזור, וזה גם יכול לקדם אותנו בתהליך. הפלטפורמה השנייה שאנחנו נדבר עליהם, זה בעצם האתרים המקוונים. יש לנו את מערכת אקדמי, שאנחנו, אני אראה לכם עוד מעט, את האתרי הדרושים שציינתם, ואתרי החברות עצמן. כלומר, אם אני חולם לעבוד בחברה מסוימת, אז אני אכנס לראות האם הם פרסמו משרות. אני אראה לכם כל מיני דמויות מפתח שיכולות לעזור לנו לחפש את המשרות שהם מפרסמים. אבל קודם כל נדבר על האקדמי. אקדמי זה בעצם, זאת מערכת, זה אתר אינטרנט שמעסיקים רבים וגם אנחנו מפרסמים משרות. אני אישית מחפש משרות שקצת קשה למצוא, וכשאני מדבר על משרות, אני מדבר על משרות סטודנט ועל משרות לבוגרים. כלומר, אני באמת מנסה לגעת בכל מי שעובר דרך האוניברסיטה כדי שלתת לכם, שנוכל לתת לכם בתור מרכז לפיתוח קריירה מענה אישי גם לסטודנטים וגם לבוגרים, אבל גם מעסיקים, כלומר מעסיקים יכולים לפתוח משתמש ולפרסם את המשרות ישירות, ואז הם מפרסמים שם משרות, אפשר כאילו לפי פקולטות, מחלקות, תחומים, משרות סטודנט, משרות לבוגרים, משרה מלאה, משרה חלקית, התנדבויות עכשיו בעקבות המלחמה. באמת יש פה מגוון רחב של משרות. איך נכנסים? אז בואו נסתכל. אנחנו נכנסים לאתר של המרכז לפיתוח קריירה, משרות, אתר המשרות, וכניסה והרשמה למערכת. אוקיי? אני אעצור. אתם פשוט נכנסים למרכז לפיתוח קריירה בדיקנת הסטודנטים. אוקיי? משרות, עומדים על זה, יפתח התפריט ככה, ואתר המשרות. ברגע שאתם נכנסים, אתם צריכים לעשות הרשמה, כניסה והרשמה פה. בסדר? זה חינם. אתם יכולים כרגע, נגיד אם אתם עדיין בסטטוס סטודנט, סטודנטית, אתם יכולים להיכנס, להעלות את הפרופיל שלכם, וכשאתם תסיימו את התואר, אתם יכולים להפוך להיות לבוגרים, ואז אתם תקבלו משרות בהתאם. אוקיי? האתר בעצם עובד כמו אתר דרושים, בקטע של אתם בעצם מאזינים איזה סוג של משרות אתם רוצים לקבל התראה במייל, וככה בעצם אתם, מישהו פרסם משרה, אנחנו כמרכז לפיתוח קריירה מפרסמים משרה, או מעסיק X פרסם משרה, אתם תקבלו התראה בהתאם למה שהגדרתם שאתם רוצים לקבל התראות. וזה בעצם המערכת האקדמית. יש כל מיני אתרי דרושים, אני פה הבאתי את שתיל, שזה אתר של דרושים, בעיקר משרות חברתיות, אבל באמת כמו שציינתם, יש את All Jobs דרושים, IL ואין ספור אתרים. אני רוצה רגע להתייחס לאתרי הדרושים, אוקיי? אני אפסיק רגע שיתוף, אוקיי? לא תכננתי, אבל כן, בא לי ככה להסתכל עליכם קצת יותר, באופן יותר ככה טוב. חשוב לי שתדעו, להיכנס לאתרי הדרושים זה נהדר, תעשו את ההרשמה חינמית, אוקיי? אני פחות בעד לעשות כל החשבוני הפרמיום. יש יתרונות ויש חסרונות. היתרון זה שבעצם אנחנו יכולים באמת להיחשף למגוון משרות ובאמת תפקידים שונים בחברות שונות ברחבי הארץ. המלצה שלי חבר'ה, זה אם אתם ראיתם שהחברה היא גלויה, כלומר רשום את השם של החברה, רשום אלביט, תיכנסו לאתר של אלביט ותחפשו את המודעות הדרושים ותגישו דרך החברה עצמה. לא כי אני רוצה חס וחלילה לפגוע בפרנסה של כל האתרי הדרושים, תאמינו לי, הם נראה לי מסתדרים יפה. הכוונה היא שבעצם אם אתם מגישים ישירות מאתרי הדרושים, אתם כל הזמן במאגר של אתר הדרושים. הם שולחים לכם בעצם משרות בהתאם למה שאתם הגדרתם בתחילת הדרך. מה זה אומר? אני הגדרתי שאני רוצה לקבל משרות בתחום X, אז זה מה שאתם תקבלו. אבל אנחנו אמרנו בהתחלה שאנחנו צריכים להתאים את הקורות החיים שלנו למשרה שאנחנו רוצים. אז אני העליתי לאתר הדרושים את קורות החיים שלי, זה מה שהם ישגרו בעצם לחברה עצמה. ויכול להיות שכבר הקורות החיים לא באמת מותאמים
ב-100%. אז עדיף שאני אכנס למאגר עצמו של החברה, וככה, גם אם אני הגשתי מועמדות לתפקיד X, כי זה מה שהיה פתוח, ואני לא מתאים ב-100%, אבל פתאום יש תקן אחר, יכול להיות שבאמת יש מגייסות ומגייסים שעושים את זה, יכולים ליצור איתנו קשר, ולהגיד, תקשיב, רהב, אתה שלחת לנו מועמדות לתפקיד X, לצערי אתה לא מתאים, אבל יש לנו תקן למשהו אחר, ויש הלימה, יש התאמה. אז ההמלצה שלי זה להגיש מועמדות ישירות לחברה, להיכנס למאגר, וככה בעצם לשלוח קורות חיים שהם יותר מותאמים לתפקיד עצמו. אנחנו ממשיכים בעצם למילות מפתח. נגיד נכנסתי לאתר חברה מסוימת, ואני רוצה לראות האם הם מציעים משרות. אז אלה מילות מפתח, אוקיי, לפעמים זה באמת מסובך, שיכולות להיות טובות לחיפוש משרות בתוך אתרים, כמו שהרעות עושה. אני ממליץ לכם גם לכתוב את זה, למרות שזה מוקלט, ואתם מן הסתם מוזמנים לבוא אלינו לפגישות אחד על אחד. יש חברות שבמקום דרושים יכתבו כוח אדם או מכרזים, קריירה, careers, jobs, job opportunities, כלומר, יש כאלה שמשתמשים באנגלית, יש כאלה בעברית. גם המיקום עצמו של המשרות הוא לא קבוע, כלומר, זה לא כולם שמים את זה באותו מקום, לפעמים צריך להיכנס לכל מיני בסרגל הכלים שמציעים באתרי האינטרנט, וככה למצוא את המשרה. אני הבאתי לכם כמה דוגמאות, למשל פה, תשימו לב, יש ברקורס, וגם אם אתם תגלגלו מתחת לאתר, יש קריירס, לחצנו, שיחקנו עם הפילטרים, אם זה חברה בינלאומית, אז אנחנו באמת ננסה לסנן רק משרות בישראל, ואנחנו ניכנס למשרה עצמה. אבל לפני רגע, אני שוב רוצה להראות לכם, פה מופיע בחלק העליון סרגל כלים, רקורס, ואז יש את הקריירס, בדרך כלל, שוב אני אומר, אם תגלגלו הכי למטה באתר האינטרנט, יהיה לכם גם את הקריירס, אני מקווה שאתם רואים ורואות, קריירס, אתם לוחצים בפילטר, אוקיי? תבדקו, יש פה משרות בישראל, אבל הנה, יש פה גם ניו יורק, אז לשחק עם הפילטרים, באמת משרות בישראל, לפעמים רשום תל אביב, לפעמים באר שבע, לפעמים ראש העין, וכו, אתם פה נחשפים למשרות שהחברה מציעה, משרות פתוחות מה שנקרא, ואתם יכולים להיכנס ל-more info, למידע נוסף, ולקרוא על המשרה. מה מופיע? שם של המשרה, פרטים על החברה, על התפקיד עצמו. תסתכלו, מה עושים בתפקיד, איך נראה יום עבודה, כל אחד קורא לזה אחרת, אוקיי? אבל זה בעצם הגדרת התפקיד. ומה הדרישות? חבר'ה, אני מזכיר, לפני שאני מגיש קורות חיים, אני קורא את ההנחיות, קורא את הדרישות, קורא את התיאור, לוקח את קורות החיים שלי, ובודק האם יש אלימה. אם הדרישות שלהם, זה מה שיש לי. אם יש לי, אני עושה את התאמות. אם הגדרת התפקיד, איך היום יום של התפקיד ייראה, זה השאיפות שלי, זה הסביבת עבודה שאני מחפש. זוכרים? פה בעצם עושים את האלימה בין הקורות החיים ובין המשרה ובין המשרה לקורות החיים. יש פה מקום גם להגיש את המועמדות שלי. אוקיי? פה אני מעלה את הקורות החיים. הנה, תסתכלו, הם פה מבקשים אפילו גם קישור לפרופיל הלינקדאין שלנו. היום המגייסות ומגייסים רוצים לדעת מי הם האנשים, ולכן פרופיל הלינקדאין שלכם צריך להיות מותאם. אוקיי? אני שוב אני אומר, מחר סיוון התותחית תהיה איתכם ב-11, ותיתן לכם את הטיפים הכי טובים כדי שהקורות הלינקדאין שלכם יהיה טוב, או יהיה משודרג יותר, או יותר טוב ממה שאפשר. אוקיי, וזה אתר אחד. תשימו לב, יש פה לעשות את הרגשת מועמדות. הבאתי עוד אתר נוסף, אוקיי, שבעצם הם באבאוט רשמו
את ה-Job Opportunities, כמו שאמרתי לכם, מילה נוספת, אחרת, הגדרה אחרת, אוקיי? ופה יש את כל המשרות. אז אני רגע אחזור אחורה, ואני אחזיר לכם את המילות מפתח. בסדר? אלה העיקריות, כלומר, לפעמים באמת יכול להיות גם המילה מכרזים, ואז במכרזים זה מאוד תלוי, כי מכרזים יכול להיות משהו אחר לגמרי, בגלל זה בחרתי לא לכתוב אותה, אבל כן לציין אותה בעל פה, כי זה יכול להיות, כלומר, יש מכרזים, ואז בתוך המכרזים יש דרושים או קריירה. אני מבקש, אם יש לכם שאלות, חבר'ה, תכתבו אותם באותו רגע, אל תחכו לסוף, בסוף יהיה מקום לשאלות. אבל כאילו אל תחכו, כי לפעמים אנחנו שוכחים. אוקיי, קבוצות וקהילות. אז יש קבוצות וואטסאפ בטלגרם, וקבוצות וקהילות בפייסבוק, ועמודים בפייסבוק לחיפוש עבודה, וניוסלטר. אני אתחיל בניוסלטר. בניוסלטר, חבר'ה, אם אתם, החלום שלכם זה לעבוד ברותם תעשיות. תיכנסו לאתר של רותם תעשיות, הרבה פעמים החברות מציעות לכם להירשם לניוסלטר. מה זה אומר? זה שתקבלו הרבה פעמים ספאם למייל, אבל יכול להיות שבמייל, מעבר לזה שמתגעים בגיוס משאבים, בפיתוח החדש, או בדברים שהם עשו לאחרונה, יכול להיות שבניוסלטר יהיה רובריקה של דרושים. ואם אתם באמת חולמים לעבוד במקום הספציפי הזה, אז תפרגנו להם בהרשמה. מקסימום אם זה באמת חופר, אתם יכולים להוריד אתכם מרשימת התפוצה. זה מגיע למייל, זה לא אמור לזה, ואתם גם נשארים מעודכנים במה שקורה בתוך החברה. אז להירשם לניוסלטר זה לא כזה רע. ההפך, זה יכול להביא לכם את הבשורה של המשרה שאתם מחכים, אוקיי? וגם אם זאת לא המשרה הספציפית שאתם חיפשתם, אבל זו המשרה שדרכה אתם תוכלו להתקבל לארגון, חבר'ה, לכו על זה. כי שוב, זה להיכנס לארגון, אחר כך להרבה פעמים אפשר להתנייד. בואו נדבר על קבוצות וואטסאפ בטלגרם. תסתכלו, יש קבוצות וואטסאפ שונות ומגוונות. יש קבוצות וואטסאפ בהתאם למסלול לימודים, יש קבוצות וואטסאפ עירוניות, יש קבוצות וואטסאפ לפי מוסד הלימודים, לא חסר, באמת, יש המון. אני שם אותם, את כולם כזה בארכיון, ואני נכנס, בודק מה יכול להיות רלוונטי. אני חושב שמאז שהומצאו קבוצות הוואטסאפ, כל מחזור לימודים פותח קבוצת וואטסאפ משל עצמה. תבדקו עם קבוצות, כאילו עם שכבה שמעליכם, כאילו מעליכם, עם מחזור שמעליכם, תבדקו אלה שסיימו. תרחיבו את הקשרים החברתיים והמקצועיים שלכם, חבר'ה. תבדקו, אולי אלה שסיימו חינוך, יש לנו קבוצה, ושם מפרסמים משרות. זו עוד דרך למצוא משרות. קבוצות וואטסאפ ואינסטגרם. בטלגרם, סליחה. יש לנו עמודים בקהילות בפייסבוק. למשל, דנה ונועה תעשו לי קריירה, אחד העמודים הכי נפוצים שיש להם משרות. תסתכלו, יש להם 91K, אוקיי? יש פה המון משרות, לאחרונה גם הם חזרו בכל הכוח. יש גם קהילות סגורות של דרושים, דרושים בדרום, דרושים במרכז, דרושים ללא ניסיון. פשוט לחפש בפייסבוק דרושים. זו הדרך הכי פשוטה, ותאמינו לי, תנו לה למערכת לעשות את שלה, את הקסם שלה. לינקדין. אנחנו לא נדבר עכשיו על נראות של לינקדין ואיך להכין את הפרופיל, כמו שאמרתי, מחר באמת יהיה לכם הרצאה בנפרד, אבל הלינקדין היום זו הפלטפורמה הכי נפוצה בעולם לחיפוש עובדים ועובדות וגם לחיפוש עבודה. עכשיו, הלינקדין בעצם, יש לו את הפונקציה הזאת של ג'ובס, ששם באמת זה חיפוש משרות יהודיות בהתאם לכל מיני דברים, אני אראה לכם עוד רגע, אבל יש גם עוד דרכים לחפש עבודה, פוסטים, קהילות וכו',
אז אנחנו נתייחס לכל דבר בנפרד, כדי שתבינו במה מדובר. אז בואו נדבר על הג'ובס. בסדר? עשיתי סרטון, אני אתן לו לרוץ טיפה, אני אסביר לכם תוך כדי, אנחנו נכנסים לג'ובס, ואז מחפשים נגיד משרות סטודנט, נותן לנו את התוצאות של המשרות הסטודנט, ואז אנחנו מחפשים באמת שזה משרות סטודנט בישראל ולא בארצות הברית או במדינה אחרת, בודקים כמה משרות יש, ואז המטרה היא לשחק עם מה פילטרים כדי לבדוק את ההתאמה של המשרות שאנחנו מחפשים, כי לא כל המשרות הסטודנט שקיימות בלינקדינג מתאימות לנו, לא כל המשרות להנדסה שיש בלינקדינג מתאימות לנו, או כל המשרות של שקשורות למקצועות ההומניים מתאימות. בסדר? אז פשוט לשחק כמו שאתם רואים בסרטון. למשל, פה אפשר לבדוק משרות שפורסמו רגע, משרות שפורסמו ב-24 שעות האחרונות, לפני שבוע, לפני חודש, כל המשרות סטודנט שפורסמו לאחרונה, שהן עדיין פתוחות. כלומר, התוצאה שאנחנו נראה זה משרות פתוחות שמעסיקים פרסמו. אנחנו יכולים, וזה מצמצם, תשימו לב, אם אני מראה לכם, יש פה 1,058 משרות, אם אני רוצה לצמצם לפי 24 שעות אחרונות או שבוע אחרון, אז זה מצמצם לנו להרבה. כי שוב, זה כל המשרות הפתוחות שקיימות בלינקדינג היום. אוקיי? אם אני הולך לשבוע האחרון, מ-1,000 ומשהו, זה 374 משרות. את המצגת הזאת עשיתי לפני שבוע, אז תחשבו שזה משתנה כל יום. רמת הניסיון שיש לי, אם אני מתמחה, אם אני רוצה ג'וניור, אני רוצה סניור, איזה רמת ניסיון יש לי, גם את זה כבר מתחיל לסנן בהתאם למה שהמעסיקים דורשים. אפשר לפי חברות, אפשר לפי עבודה היברידית, עבודה מהבית, עבודה מהמשרד. לגבי משרות הארגונים, אני אומר, חבר'ה, אם אתם ממש ממוקדים שאתם רוצים לעבוד באינטל, אז תלכו לעמוד של אינטל ותחפשו שמה. אם אתם הולכים לג'ובס הכללי, כאילו כמו שאני נכנסתי דרך פה, ג'ובס, הילקוט, אז אל תסננו רק חברה אחת, כי בעצם זה מצמצם לכם את האפשרות לגלות חברה נוספת, אוקיי? אז תשחקו עם הפילטרים, כאילו, זה בסדר. עכשיו, פה בעצם, נגיד, נכנסתי למשרה הראשונה, אוקיי? מה אנחנו רואים? מצד שמאל אנחנו רואים את כל המשרות, את כל התוצאות, מצד ימין אנחנו בעצם נכנסים לכל משרה בנפרד. נכנסתי למשרה הראשונה, אנחנו רואים את הטייטל של המשרה, אנחנו רואים לפני כמה ימים התפרסמה, אנחנו רואים כמה אנשים כבר הגישו מועמדות, ויש את כל הפרטים, כמו שאם אתם זוכרים, יהיה לנו את באתר, את הגדרת התפקיד ואת דרישות התפקיד להגיש מועמדות, גם פה. מה היתרון בלינקדינג? שבלינקדינג הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות מי פרסם את המשרה. פה קוראים לה קריסי ג'ובן. בסדר? זה שם קצת לא ישראלי, הייתי אומר. אנחנו לא יודעים מי זה. בסדר? אני לא יודע. משרה אמיתית של הלינקדינג. תשימו לב, אנחנו יכולים לעשות אפליי, כאילו ממש להגיש מועמדות. כל הפרטים פה למשרה, דרישות, הגדרה, שם של המשרה מן הסתם. הכל מופיע פה. עכשיו פה אנחנו, שמתם לב, אני יכול לראות מי פרסם מבחינת ה-HR, הכוח אדם, משאבי אנוש. אבל אני גם יכול לראות בעצם קישור לחברה עצמה. אני מציע לכם, תיכנסו לחברה, תקראו קצת, תבדקו מי הם העובדים שמה. בסדר? המשאב המטורף שיש לנו בלינקדינג, להבדיל מלהיכנס רק לאתר של החברה ולהגיש משם, זה שבלינקדינג אנחנו גם יכולים לראות בעצם מי הם העובדים, מי עובדת שם. ואז יכול להיות שפתאום אני מגלה שבחברה הספציפית הזאת, מישהו שהוא חבר שלי עובד, ואז דרכו אני גם יכול לקדם את התהליך. אתם זוכרים? חבר מביא חבר, או הקשרים המקצועיים שלנו.
לא כל החברות בעצם מגלות, או לא כל המעסיקים או המחפשים רושמים שהם אלה שמגייסים. בסדר, אני אתן לכם דוגמה נוספת של למשל חברה שלא פרסמה. בסדר, הנה פה, אני לא יודע מי ה-HR שפרסם או המגייס, המגייסת שפרסם, פרסמה, אבל שוב, יש לי את העמוד של החברה, אני יכול לראות מי הם העובדים, יכול להיות שבמעגל השני יש מישהו שיכול לקרב אותי בתהליך, לקדם אותי בתהליך, אוקיי? וככה שיזמין אותי לרעיון, להציג את עצמי באופן פורמלי, מעבר לזה שאני שולח מועמדות. יש פה עוד חברה שכן רואים, יש את נעמי פה, למשל. אני לא מכיר את נעמי, בסדר? אבל מאוד הייתי רוצה לעבוד במשרה הזאת. הנה, רשום לי בבית שמש. אני רוצה לעבוד פה. ההמלצה שלי, ופה נכנסת החוצפה הישראלית, אני קורא לזה תמיד, חבר'ה, תשלחו הודעה לנעמי. היי נעמי, מה שלומך? שמי פאבלו. ראיתי שפרסמת הודעה, מודעה של משרה בלינקדאין, בנושא ככה וככה. המשרה מאוד מעניינת אותי. אני רואה שיש גם התאמה ביני למשרה. אשמח לדבר איתך על המשרה הזאת, להשאיר מספר טלפון. חבר'ה, הפנייה שהיא הופכת לאישית, זה משנה את כל המהות של התהליך. אז לא להתבייש, לשלוח בקשה, כאילו הודעה. ושוב אני אומר, חבר'ה, אם אתם רוצים לעבוד בחברה הספציפית, תיכנסו לעמוד ותעשו להם פולו. כלומר, אני לא שולח בקשת חברות וזהו, אלא אני גם אוסף פולו. הנה, שואלים אותי בצ'אט, לשלוח ממש בלינקדינג או במייל שלה. בלינקדינג, פשוט להיכנס לפרופיל של הבן אדם, אוקיי? ולהציג את עצמנו. ומה הסיבה? עכשיו, נניח ושוב, אני קצת ביישן או ביישנית, אני לא בא לי לפנות ישירות לבן אדם, אבל אני רואה של איך קוראים למגייסת אמרנו פה? לנעמי ולי יש קשרים משותפים, נגיד מיטל יש את הקונקט המשותפת, אז אני יכול להגיד, מיטל תקשיבי, ראיתי שנעמי פרסמה משרה שהיא מה זה מה שאני מחפש, מה הסיכוי שאת מחברת אותי אליה בקשר למשרה? תמיד תיתנו איזשהו הקשר, חבר'ה, לא להגיד למיטל, מיטל, תחברי אותי לנעמי, ביי. לא. שמיטל גם תדע להגיד, מיטל, תגידי, יש מצב שאני מעביר את הקורות החיים שלי דרכך? מה את אומרת? מה את מציעה לי? לפנות ישירות לנעמי? זו גם דרך. בסדר? שוב, העניין של הלינקדאין, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לעניין של הקונקט, של הקשרים, כי מחר אתם גם תקבלו טעימה גם טובה, אבל שתדעו שבעצם הקשרים בלינקדאין עובדים בהתאם למעגל. המעגל הראשון זה אנשים שאני מחובר אליהם, המעגל השני זה אנשים שיש לי אנשים משותפים, והמעגל השלישי זה כשיש מכנה משותף, אם זה מוסד לימודים או פולו לאיזשהו משהו. בסדר? זה בגדול. תרחיבו את המעגל הקשרים שלכם בלינקדאין, כי א', אתם לא תדעו מתי אתם תצטרכו מישהו מהקשרים, והפוך, יכול להיות שאתם בדיוק האיש או אשת קשר בתוך הארגון שיכול לעזור למישהו מתוך הקשרים. זה הדדי. סבבה, ענינו על השאלה? יפה, סבבה. אוקיי, אז בעצם בלינקדאין זו דרך ראשונה לחפש עבודה. כלומר, נכנסים לג'ובס, אני אראה לכם שוב פה, למעלה, בסרגל הכלים מופיע ג'ובס, אתם מתחילים לחפש, אתם יכולים לחפש שם של חברה, אתם יכולים לחפש תפקיד, כישורים, סקילס, גם זה עושה, כלומר זה עושה סינון בפרופיל, אתם שמים איזה סקילס יש לכם, ואז זה נותן לכם המלצות, ודרך נוספת זה בפיד, כלומר אתם נכנסים כמו בפייסבוק לראות מה השתנה היום בלינקדאין, בסדר? ויש ארגונים וחברות שמפרסמים מודעות דרושים. למשל, יצא ששבוע שעבר שהכנתי את המצגת, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שלנו, של ישראל, פרסמה משרות. אז אמרתי, רגע, זה יעזור לי למצגת שלכם. עשיתי צילום מסך, בסדר, ופרסמו ככה את המשרות,
ובתגובות פרסמו קישור להגשת מועמדות. תשימו לב, יש פה שם של המשרה וקישור להגשת מועמדות. כלומר, תיכנסו ללינקדאין, אל תהיו בוטים. כלומר, אם אתם פתחתם לינקדאין ואתם לא מתחזקים אותו, הלינקדאין לא יקדם אתכם. תגיבו לאנשים, תעשו לייק, תפרעים, באמת, סיימתם את התואר בשעה טובה. תעשו פוסט מרגש. קיבלתם תעודת הצטיינות, תעשו פוסט. עשיתם מלגה, לקחתם חלק מהעשייה חברתית, אנחנו עכשיו בחירום, תכתבו פוסט. תראו עשייה. זה כמו תינוק. אם אנחנו רוצים שהתינוק שלנו יגדל ויתפתח, אנחנו נותנים לו לאכול. גם הלינקדאין, האלגוריתמים של הלינקדאין יכולים לקדם אותנו לחשיפה יותר רחבה בארגונים. ואז הארגונים יכולים לפנות. אני כתבתי פוסט בט"ו בשבט מהעבודה הקודמת על תהליך של ייעוץ שעשיתי, וקיבלתי פנייה ממישהי שרצתה לעשות איזשהו שיתוף פעולה. חבר'ה, תכתבו פוסטים, אל תסניחו את הלינקדאין. הלינקדאין היום באמת זו הפלטפורמה הכי הכי גדולה למציאת עובדים ועובדות, וגם למציאת עבודה. זה המיתוג האישי והמקצועי שלכם. ולכן גם חשוב שמי שצת כזה לא יודע איך לעשות את זה, תצטרפו מחר לסיוון ותקבלו המון טיפים. אתם רוצים לעשות אחד על אחד? אתם תקבלו גם קישור לתאם איתנו פגישות. בסדר? גם בלינקדאין כמו בפייסבוק יש קבוצות שונות שהן לסטודנטים ולבוגרים ללא ניסיון, קבוצות למשרות בהייטק. פה בעצם כמו בפייסבוק, הרבה אנשים מפרסמים את המשרות שהם לא קשורים, הם מצאו משרה, רוצים לפרגן, יאללה, לא קשור למשרה, הנה פה רשמה למשל, היא לא קשורה למשרה, יפית, אבל היא מצאה משרה מעניינת, אז היא החליטה שבגלל שהיא לסטודנטים או לאנשים, לבוגרים, ללא ניסיון, ששווה לפרסם אותה. אז זה מה שהיא עשתה, והיא בעצם פרסמה שהיא לא קשורה, כי אחרת אנשים, אתם יודעים, פונים בלי סוף. הנה הפרטים. אז תצטרפו לקבוצות ולקהילות, אם יש נושא מסוים שמאוד אתם אוהבים אותו, למשל אני למדתי גישור, באמת, יש לי תעודת מגשר, אז אני עוקב אחרי קבוצות של גישור, כי זה משהו שמעניין אותי. אז יש בעצם גם קבוצות בלינקדאין שיכולות לקדם אתכם בתהליך חיפוש העבודה. אז אם אנחנו מסכמים על הלינקדאין, אז יש לנו בעצם את הג'ובס, שזה בעצם הפלטפורמה לחיפוש עבודה באופן יזום, יש לנו פוסטים בפיד, בדף, בעמוד הבית שלנו, וקבוצות וקהילות בתוך הפייסבוק, בתוך הלינקדאין. בסדר? שווה להצטרף. דרכי הגשת מועמדות ומעקב. לפני שאני אמשיך, אני רוצה להגיד לכם שבעצם לחפש עבודה, זו עבודה, שמתם לב, כאילו זה באמת דורש הרבה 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 זמן בהשקעה. אנחנו לא מבזבזים את הזמן בלהתקן את הקורות החיים שלנו, אנחנו לא מבזבזים את הזמן בחיפוש העני התעסוקתי שלי ובהגדרת המטרות. ההפך, אנחנו משקיעים בזה. ואם אנחנו נעשה את התהליך בצורה נכונה, אנחנו באמת יכולים להגיע רחוק מאוד. ולהתקבל למשרת החלומות שלנו, או לתפקיד החלומות שלנו, אוקיי? ולכן אתם צריכים להקדיש לזה זמן. תזכרו, לשתף את החברה, את החבר הכי טוב, או מישהו שאתם סומכים, אם זה מההורים, מישהו שאתם באמת מרגישים בנוח, כי זה חשוב, זה מוריד מכם הרבה. ואז אני חוזר רגע למצגת, ואני רוצה לדבר על התהליך. אז בעצם מה אמרנו? אנחנו קודם כל עושים חקר עצמי, שמדברים על החוזקות, כישורים, מיקוד המטרות, חקר תפקידים, כלומר, אם אפשר לדבר עם אנשי מקצוע דרך הלינקדאין פתאום, או בפייסבוק ראיתי מישהו, לבחון את ההתאמה לתפקיד, אוקיי, דיברתי עם מפתח תוכנה, אמרתי, וואו, זה, נהדר, חקרתי את התפקיד, אני יודע איך נראה יום עבודה, יש מלא הקלטות ביוטיוב של אנשים שעשו כל מיני זומים בתקופת הקורונה,
אולי אתם מכירים מישהו בלינקדאין שככה אתם יכולים לשלוח לו הודעה, אשמח לספר לי, תספרי לי על התפקיד שלך בתור מתכנתת או מהנדסת מערכות תקשורת. להרחיב את הקשרים המקצועיים. בוא, ככל שיש לי יותר אנשים, אין את זה בלינקדאין, ללכת למפגשים חברתיים. חבר'ה, זו תקופה מאתגרת, אוקיי? אבל יכול להיות, הלכתי להתנדבות, פתאום פגשתי מישהו, באו מאיזושהי חברה להתנדב במקום, תקשו, תדברו, תציגו את עצמכם בצורה מכובדת. וואלה, אתם מ-X, איזה יופי, אני בדיוק סיימתי ללמוד, אני מתמחה בתחום הזה, אני לקראת סיום התואר, איך אני יכול לבוא לעשות כמה שעות אצלכם? תרחיבו את השנים המצויים ברכישות מיומנויות. בא לכם עשיתם, סיימתם את התואר, וראיתם שיש משרה שגם דורשת את התואר וגם ידע בסביבת עבודה מסוימת נוספת, יש נגיד את קמפוס אייל, תבדקו עם המרצים שלכם, איך אתם יכולים לעשות את זה. חבר'ה, למרצים שלכם יש אנשים וקשרים בתעשייה. זה משאב. מטורף. תוסיף אותם ללינקדאין במידה ויש לנו. חפשו את המשרות בהתאם למחקר שעשיתם בחלק העליון, שיש התאמה לתחום העניין. תעשו באמת את הבדיקה שיש התאמה בין הקורות החיים לבין דרישות בתיאור התפקיד, והפוך. תבדו אם יש איזשהו איש קשר שיכול לקדם אתכם בתהליך או כזה לתת איזושהי המלצה עליכם. תגישו מועמדות. והדבר האחרון שהוא לא פחות חשוב, במידה וזומנתם לרעיון עבודה, תבואו אלינו, למרכז לפיתוח קריירה, אנחנו נעשה סימולציות, נכין אתכם לרעיון עבודה. בסדר? אבל גם, אתם צריכים להכיר את קורות החיים שלכם. לפני כמה ימים פגשתי סטודנטית שאמרה לי שהיא מגישה עשרות משרות ביום. עשרות. ולפני איזה שבועיים בערך פגשתי סטודנטית אחרת שאחרי הפגישה שלנו היה לה רעיון עבודה. אז קודם כל שמחתי, שאלתי, לאן את הולכת? אני לא זוכרת. עכשיו, רגע, חבר'ה, אין דבר כזה שאנחנו לא שולטים על התהליך הזה. אם אנחנו לא נשלוט על התהליך, התהליך ישתלט עלינו ואנחנו באמת נפזר קורות חיים לא מותאמים, לא תקינים. אנחנו צריכים להיות בשליטה או לנסות להיות בשליטה בתהליך החיפוש העבודה. מה זה אומר? מה שאני מציע לכם בעצם זה שתבנו לעצמכם טבלה, אוקיי? שהטבלה היא כאילו אקסל הכי פשוט שיש. אתם רושמים את שם הארגון של המשרה של המקום בו אתם הולכים להגיש מועמדות, את השם של המשרה בקוד, הרבה פעמים לכל משרה, נגיד משרות ממשלתיות, יש להם איזשהו קוד, או בחברות גדולות גם נוהגים לתת מין תעודת זהות, מספר תעודת זהות למשרה, אז תרשמו, שם המשרה, יועץ קריירה, וקוד ככה וככה. תאריך הגשה, מתי הגשתי מועמדות? הגשתי ב-5 לדצמבר 2023. האם יש לי איש קשר? שוב אמרנו, לציין את השם, את הטלפון, לא לשכוח, מה תיאור התפקיד, מה דרישות התפקיד, האם אני עומד או לא עומד בדרישות התפקיד, זה חשוב, כי יכול להיות שיתקשרו, היי פבלו, הגשת מועמדות לתפקיד הזה, אבל אתה לא עומד, רגע, הכל כתוב לי, האם חזרו אליי, חבר'ה, יכול להיות שעברו יומיים, ואני לחוץ מאוד, ואני מאבד תחושת הזמן, אנחנו עכשיו עוד יומיים, חודשיים במלחמה, אנחנו באמת יכולים לאבד את תחושת הזמן, אז תרשמו מתי הגשתם מועמדות, כדי שתדעו, אולי כדאי לשלוח, להפעיל את האיש הקשר שלנו, לשלוח מייל, הודעה בלינקדאין, להתקשר לחברה, לקוח, למשאבי אנוש, ולבדוק. האם זומנתי לרעיון? אוקיי, נגיד, היי פבלו, אנחנו רוצים לראות, לא זימנו, כן זימנו. והערות, אולי כאילו המשכתי, התקבלתי. תעשו לעצמכם טבלה מסודרת, שאתם תוכלו לעקוב אחרי מי חזר, לאן הגשתם מועמדות, שלא תהיו מופתעים פתאום, וואלה, הגשתי, שכחתי מזה. שאלות. תגיבו לצ'אט.
אני לא רואה פה שאלות בצ'אט. אוקיי, אז משהו מאוד חשוב, אני רואה שאנשים יורדים טיפה, אבל בכל אופן מי שנשאר מרוויח, כי בעצם אני מזמין אתכם לבוא אלינו לפגישה אחד על אחד, ללא עלות. יש לכם פה את הברקוד, יש לכם פה את המייל, יש לכם את הלינקדין שלנו, אתם מוזמנים גם להוסיף אותי בלינקדין, אני אראה לכם את הלינקדין שלי. חשבתי להוסיף את ה... טוב, הוא לא פתוח עכשיו, לא משנה, אבל תחפשו אותי, פבלו רחטון זיידנברג באנגלית, אני אכתוב פה ככה שתדעו. בסדר, אתם מוזמנים להוסיף אותי. תעשו פולו למרכז לפיתוח קריירה, תעשו פולו גם למרכז לפיתוח קריירה בפייסבוק, וככה לסגירה מה שנקרא, אני מאחל שיהיה יום שקט, ושכל החטופים יחזרו בשלום, ושלכם המשך יום מקסים ושקט, ותודה רבה.